היי. הרבה אנשים מגיעים אליי בגלל חרדות. זה ממש ממש קשה. זה כמעט מכת מדינה, אם לא מכה עולמית. חרדות, התקפי חרדה, זה דבר נורא. החדשות הטובות, חכו, יש חדשות טובות, הן שאפשר להתגבר על זה. אפשר לשלוט על התקף חרדה. מהו התקף חרדה בעצם? התקף חרדה הוא גל. גל אחד, לא צונמי. הוא גל שעולה, עולה, עולה, נשאר בפסגה כמה דקות, ואז הוא יורד. כוח המשיכה, אוקיי? הוא יורד. והים נותר שקט ורגוע שוב. הבעיה מתחילה כשקראו לנו כמה התקפי חרדה, ואז אנחנו מפחדים מההתקף עצמו. ואז לא רק שיש את החרדה, יש לפניה ומעליה את הפחד מפני החרדה. וזה דבר איום ונורא. כי הפחד עושה את הגל הזה, הופך אותו לצונמי, שאף פעם לא נגמר. זאת התחושה. עוד לפני שמתחיל התקף החרדה. יש לנו תחושה חזקה מאוד, שזה הולך להיות פיצוץ קולוסלי, ואז צונמי אדיר, והוא לא יסתיים אף פעם. והתחושה הזאת היא לא נכונה. אנחנו יודעים שהיא לא נכונה, כי עברנו לפני זה התקף חרדה, ויצאנו מזה. בסוף הוא נרגע והים נהיה רגוע. יש דרך לפתור ולתקן גם את הפחד שלפני וגם את החרדות. אם לא, לא היו פסיכולוגים בעולם. יש דרכים. תודה.